הקורונה עוד כאן. והשאלה היא איפה נהיה אנחנו כאשר הקורונה תלך מכאן. אנחנו נהיה בערך באותו מקום, כלומר לא באמת נשתנה. נחזור להרגלים שלנו. הצרכים שלנו, בני האדם, לא השתנו כבר אלפי שנים, והם גם לא השתנו אחרי הקורונה. אופן המימוש השתנה. בעבר, למשל, בני האדם תקשרו זה עם זה באמצעות מדורות. היום אנחנו עושים את זה באמצעות שיחת טלפון או בזום. חוקרים כבר קיבלו פרס נובל על כך שהוכיחו שאנחנו לא ממש אנשים רציונליים בהחלטות שלנו. אנחנו מונעים בעיקר על ידי הפסיכולוגיה שלנו. לא חשוב מה באמת קורה, אלא מה שחשוב זה מה שאנחנו חושבים שקורה. האם יש לכם הסבר רציונלי לבהלת נייר הטואלט שאחזה כדיבוק בעם ישראל בגלל הקורונה? לא, אין לכם, כי ההסבר הוא פסיכולוגי. כאן נכנסת פונקציית משאבי אנוש לסיפור. בלא מעט חברות, אנשים עבדו מהבית יום או יומיים בשבוע עוד לפני הקורונה. זה לא חדש. אבל בחודשיים האחרונים אנחנו עובדים רק מהבית. זה אירוע מאוד מורכב פסיכולוגי, וצריך לדעת לסייע למנהלים לנהל את זה, ולעובדים להסתגל לזה. איך מודדים את תפקוד העובדים מבלי להיות בקשר קרוב איתם? איך מנהלים צוותי עבודה במציאות כזאת? העולם דינמי, הוא זז כל הזמן, ובכל אלה מעורבת פונקציית משאבי אנוש. 70% מהקורסים בתוכנית של משאבי אנוש שלנו עוסקים בזה. שאר הקורסים מלמדים את הסטודנטים שלנו את השפה הארגונית שתאפשר להם להיות שותפים עסקיים של העמיתים שלהם. את או אתה תבינו איך החשיבה הכלכלית עובדת. משבר הקורונה אינו משבר כלכלי, זה וירוס. אבל האפקט שלו על הכלכלה הוא דרמטי. צריך להבין למשל מה המשמעות של מענק או הלוואה שכולם מדברים עליהם. את כל אלה ועוד, לומדים אצלנו בתוכנית של מנהל עסקים בתואר ראשון וההתמחות במשאבי אנוש, לומדים ונהנים. אני מחכה לכם.